לדרך, חבר'ה, אני מזכיר, דממת אלחוט. יצאנו. אני אחליף בדידה נדמת. גבר, מי שמדבר הבא בתור, מי שמדבר הבא בתור, בוא ננסה אתכם. תגרתם מה זה לכל פרקה בדרך הקשה. לא, זה לא נגמר חבר'ה, יש עוד 2 כאלה. מישהו רוצה לרדת, ליפול אולי הברכיים? אני מזכיר, לא מדברים, דממת אלחוט! מה כזה קשה? לסתום את הפה! שלוש, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 13, 14, 15 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25 באחרון. שלחנו תנועה. ממליץ לכם בחום בתור צוות לעשות חילופים באלונקות, יהיה לכם את הצוות באחרון. כל מי שדיבר במהלך המסע, בין אם שמעתי אותו, בין אם לא שמעתי אותו, שרים את היד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד על האמינות. מה שהולך לקרות זה דבר כזה מאוד פשוט. חבר'ה שלא יכולים לרוץ, דיברנו איתכם, זה 2 חבר'ה, אתם תחכו כל הזמן במכה שלהם. כל השאר תקשיבו מה הולך להיות. לא תופעת פשוט מאוד. כולם מחכים לי במצב 2 מול העלייה. כל מספר ברזל בתורו, רץ את העלייה וחוזר למצב 2. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, צא. מספר 1, תתקרай. מספר 2, קדימה, צא. 3, 8. עוד 1. כולם במצב 2, אל תורידו ברכיים, אל תנסו אותי. 9. 10. קדימה, תחזיקו מעמד, הכל בסדר, תחזיקו מעמד. או שהם רדומים, או שהחליפו צד בכרית, או שהם רואים איזה טיק טוק, או שהם רואים איזה סרט. ואתם בחרתם באמיתי, ואני אומר לכם מכל הלב, חבר'ה, בלי טיפה של ציניות וכאלה, אתם בחרתם לעשות משהו שהוא קצת מעבר. בחרתם לעשות עם עצמכם משהו. מגיע לכם על זה שפו ענק, לעצמכם, באמת, ברמה האישית, מגיע לכם על זה. זה לא מובן מאליו. רוב החבר'ה כנראה עכשיו בטלפון, או ישנים, ואתם פה. עושים משהו מועיל מהחיים שלכם. תרימו לעצמכם על זה, מגיע לכם. אם אחד מכם מתמודד עם קושי, מספיק לי. עצם זה שצלחתם את הקושי הקטן הזה, אתם לא יודעים, אבל לטווח הארוך זה פועל ומשפיע. לא משנה כושר קרבי ולא משנה, לא משנה. יצאתם מהאזור נוחות הסטנדרטי והרגיל שלכם. אני בטוח שאף אחד פה בשעות הפנאי שלו לא יוצא עם אלונקה 3 קילומטר. תקנו אותי אם אני טועה, יש פה מישהו שעושה את זה בשעות הפנאי שלו? לא. תודה. וזה מספיק לי. כושר קרבי זה בונוס, הכנה לצה"ל זה בונוס. כל הדברים האלה זה בונוס מטורף. יציאה מאזור הנוחות זה שם המשחק. אתם מגיעים אליי, אני מחלק לכם חולצה, נותן לכם אגרוף כזה קטן לצורכי בקרה ושיפור השירות. יש מישהו שמתנגד לאגרוף? 2. תרימו. 3, תרימו לכפיים חבר'ה.
תרימו לו כפיים. תרימו לו, תרימו. 4. על הדביר. תוציא. היה. 10. 11. קדימה, למכור. 12. לא. תרימו לה לשיר. 19. אלונקות עליכם, מותר לדבר, מותר אווירה, מותר הכל, הכי חשוב, דבר בסיסי, אבל 2 טורים, כל השאר בונוס. יש לי מילה שלכם? יש מילה. 30 צא. קדימה, 29. רגע, לאיזה צד? יאללה פגד. זה בוא נקף רק 11. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, זמן. יצאנו לדרך, חבר'ה, אווירה טובה. למה אני צריך לחזור על עצמי 20,000 פעם על אותו דבר? מישהו? בכל זאת? או שלמשל שמישהו יוריד ברכיים עכשיו בכלל, כל הצוות ירוץ. בבקשה שמישהו יוריד ברכיים, זה הזמן שלכם. בסוף חבר'ה, וולקאם. בסוף אני תופס את כולם. עדיף לרוץ מאשר נגמר. הנה בבקשה, אתה מדבר. וולקאם. 10 שניות. 2 טורים מסודרים, 2 אלונקות עליכם. 10. לא שומע. 8. לא שומע. לא שומע. 4. 3. 2. 1. מספרי ברזל להתפקד. 1, 2, 4. מצב 2 כולם. כן. אולי ככה יהיה יותר משמע. מספרי ברזל להתפקד. 1, 2, 5, 6. 25 ואחרון, קומו. 2 טורים מסודרים, אני מזכיר לכם, אם אני נשמע רחש, דיבור כלשהו, אתם בסוף תנסו אותי. בסוף אני הכי עוצמתי, מי שמכיר אותי יודע, בסוף אני... אני אוהב את עצמי בסוף. יצאנו לדרך. תהיו גאים בעצמכם, תהיו גאים בעצמכם, עשיתם משהו שונה, מיוחד, לא רגיל, לא משנה אם מישהו היה יותר קל או יותר קשה. כולכם עשיתם משהו שכנראה לא הייתם עושים. סיימתם את המסע הראשון בהצלחה, סיימת אותו כצוות אחד, מגובש, מאוחד. והסוף חבר'ה, הסוף, אני בוחן אנשים בסוף. בסוף, בקצה, זה לא היה הקצה של אף אחד מכם, אני יודע, לא הייתם בקצה שלכם. אבל בקצה שם אני בוחן את הבן אדם. איפה שהבן אדם בסוף כבר מת לזרוק את האלונקה, שם אני בא עליכם. שם אני מוצא אתכם. ושם אני מתפקד איתכם. כי רק ככה בונים שריר. ברגע שאני מגיע למצב של קרע בשריר, אני יכול לבנות אותו. מגיע לכם עוד פעם, שאפו ענק, תרימו עכשיו. לרוץ זה לא החלק הקשה, לשים נעלי ספורט ולצאת, החוסר ודאות זה משהו שהולך איתנו תמיד, אם זה בשירות הצבאי, אם זה בעבודה, אם זה לקראת שלב חדש בחיים, לדעת להתמודד עם חוסר ודאות זה הדבר הכי חשוב. ועשיתם את זה כמו אלופים. הצוות שפה, זה החבר'ה שנשארים פה באימון שלנו. חבר'ה, אתם התקבלתם מבחינתי פה לאימונים.